שלום כולם, אני ארינה אלבו, והיום אני רוצה לעשות אנבוקסינג וביקורת לסט המגניב הזה של כפפת ציור וסקייצ'בוק שקיבלתי מארטיקה. עוד לא ניסיתי אותם מעולם, זו פעם ראשונה ואני עושה את זה על בליינד. נצייר ציור ביחד, יהיה כיף, בואו נעשה את זה. אוקיי, אז בואו ניגש לחלק של האנבוקסינג. כאילו כבר רציתי את זה מהקופסה, אבל בואו נתחיל. קיבלתי בעצם שני דברים לסקירה. הראשון הוא הכפפה שלהם, שאני תכף אסביר שהיא ממש שימושית ואני ממש מתרגשת לנסות. וגם יש את הסקייצ'בוק עצמו, שגם אותו אנחנו ננסה תכף. אז קודם כל אני פותחת. זה ממש מגניב שזה מגיע בתוך מעטפה כזו. רשום פה sleek glove for artistic touch, שזה טאץ' חמוד בהחלט. זה קצת התכמת במשלוח, אבל לא נורא. או שאולי זה התכמת בזמן אחר. זה מגיע עם סטיקר, וסטיקרים אנחנו אוהבים, סטיקרים זה אחלה. ומין בוקלט קטן כזה שמסביר קצת דברים, ואיך לטפל בכפפה וכאלה, שזה ממש ממש מגניב. ויש להם גם אחריות של שנה, שזה ממש נחמד. והנה הכפפה עצמה. עכשיו, אני שמאלית, אז אני אשים אותה על יד שמאל. אוקיי, אז זו הכפפה. מעבר לזה שהיא נראית ממש מגניב, ובכל מקרה ככה או ככה, זה די מגניב שהלוגו קיים, והלוגו שלהם יפה. הכפפות האלה הן ממש ממש שימושיות לכל מי שמתעסק באמנות דיגיטלית למשל, כי הן מונעות את המגע של היד במסך, ואז כל מיני פעולות לא רצויות שנעשות על המסך עקב זה. וגם למי שמצייר, אז מכירים את זה שיש לכם פוטו מלוכלך, אז זה ממש ממש עוזר. אני בדרך כלל עובדת עם חתיכת נייר מתחת ליד, וזה אחלה פתרון, אבל סוף סוף, אחרי הרבה שנים שרציתי ואיכשהו לא הגעתי לזה, יש לי כפפה. אז התחדשתי, מגניב לי. ובואו ניגש לסקייצ'בוק עצמו. אז קודם כל, הסקייצ'בוקים שלהם נקראים ארטיקה נוט. יש להם 120 דפים, שזה המון. יש להם שני גדלים, אחד של 25 על 25, שזה מה שאני קיבלתי, ויש גודל קצת יותר קטן של משהו כמו 20 על 20. אז זה קצת גודל יותר גדול, זאת אומרת, נגיד לי היה לא הכי נוח לשים אותו בתיק, זאת אומרת, זה יותר סקייצ'בוק ביתי כזה. והגודל הקטן יותר של ה-8 אינץ' לדעתי יהיה הרבה הרבה יותר נוח. זו אשמתי לבד שביקשתי תמיד סקייצ'בוק גדול. עכשיו, אם נסתכל כאן, יש לנו לוגו מאוד מאוד יפה. וסרט סגול, ויש לי חיבה לסגול, אז תמיד כיף לי. ובואו נפתח. קודם כל כבר רואים ישר את ההשקעה, תראו אותה בפנוכו של הסקייצ'בוק, זה גם hardbound, זאת אומרת, זה קשיח מאוד, אז כל הציורים שלכם מוגנים. גם פה יש סטיקר, ואני כל כך הולכת להשתמש בו אחרי הסרטון הזה. גם איזשהו אלון הסבר על האחריות ועל זה שיש להם איזשהו מבצע בין האנשים שקונים אצלם וכאלה. אז מגניב למי שרוצה לקרוא, תעצרו פשוט את המסך. ובואו ניגש לתכלס. הדף הראשון הוא תמיד דף כזה שאמור להגן על שאר הדפים, ואכן גם פה זה המצב, ואנחנו לא מתייחסים אליו. ואז בואו נדבר על הסקייצ'בוק עצמו. קודם כל, הרשום הראשוני שלי זה שהדפים מאוד חלקים, שזה מצוין למי שאוהב לעבוד ריאליסטי, זה נהדר למי שאוהב לעבוד בלי הרבה טקסטורה, אוהב ליצור דברים חלקים. הדפים מאוד מאוד בהירים, זאת אומרת, זה דפים ממש לבנים, הם לא בצבע שמנת, אז גם מי שמעדיף את זה, אז מגניב לכם. זה בדרך כלל יותר טוב לדברים פחות נטורליסטיים. 180 גרם, הסיכוי שהם יוכלו להחזיק יותר מדי צבע, הם נמוכים. זאת אומרת, זה כנראה לא יהיה דף למיקס מדיה, זה לא יהיה דף שיתאים נגיד לעבודת עת ועליה צבע מים, אלא אם כן זה ממש שכבה אחת עדינה של צבע מים, וגם אז אני לא יודעת איך זה יגיב, אנחנו נבדוק. משהו מגניב ממש שאני שמה לב אליו פה, זה שיש פה את האופציה לתלוש את הדף. יש פה מין רוחסן קטן כזה שהוא ממש ממש נחמד. אז זה מגניב לנו. סך הכל 120 דפים, זה סקייצ'בוק מאוד מכובד, זה סקייצ'בוק שיכול להישאר להרבה זמן ולהחזיק לא מעט, וזה מגניב. ובואו ניגש לזה, בואו נצייר משהו. בעצם בגלל שאני אומרת שהנייר הוא מאוד מאוד עדין ויחסית הוא נייר
חלק ודק, אז אני רוצה להתחיל, אני בעצם אעשה כמה שכבות של חומרים, אני אתחיל מעיפרון, כי לראות איך זה מרגיש, אני אעלה על מעל זה בעת, כי גם נייר חלק מתאים מאוד לעת, קליגרפיה, מי שרוצה וכאלה, פחות הייתי ממליצה על מרקרים, כשאתם עובדים עם באמת משהו כזה שהוא יותר מבסיס דיות, אתם תשימו לב שיכול להיות שזה יעבור לצד השני, אז פחות הייתי ממליצה על זה, אבל אני אנסה ואני אראה איך הדברים עובדים, אז אני אתחיל עם עיפרון ועת, אני אוסיף קצת תפרונות צבעונים, ובסוף ננסה להוסיף קצת צבע רטוב לראות איך זה מחזיק. אוקיי, אז לא הייתי בטוחה בדיוק מה בא לי לצייר, אז הרמתי על מה שאני אוהבת לעשות הכי, וזה פרצופים. בגלל שזה סקטשבוק, ובגלל שאני רוצה לעשות סקירה, העדפה שלי הייתה באמת לצייר משהו שהוא סקטשי יותר, משוחרר יותר, ולנסות לזרוק פנימה כמה שיותר חומרים. בעצם המטרה שלי הסופית הייתה להכניס כמה שיותר חומרים בתוך הציור הזה. אז התחלתי עם בסיס של עיפרון, מאוד מקושקש, מאוד לוס, והתחלתי לעבור מעליו עם עת כדי להדגיש את האזורים הכהים בפנים ולתת קונטרסט. עבדתי אחר כך עם קצת עיפרון צבעוני כדי לתת עוד גוונים ועניינים שיהיו נחמד. אחר כך החלטתי לנסות את הצבעי מים, כי למרות שאני רשום שאינו מתאים לצבעי מים, רציתי לנסות ולראות באמת עד כמה, כי לפעמים נייר שכביכול לא מתאים לצבעי מים עדיין עובד אחלה עם צבעי מים. ובכל זאת אהבתי את האפקט שרציתי ליצור של האיפור המרוח, והצבעי מים עשו את זה הכי טוב. אחר כך הוספתי קצת פסטלים, קצת עניינים, קצת פרפרים כמובן, ופשוט חיזקתי אזורים של צל. החלטתי שבא לי לעשות גם תחימונת קטנה, אז הוספתי תחימה במרקר סגול יפיפה. אוקיי, אז זה הציור הסופי, מקווה שנהנתם ונסתכל על התהליך, אני באמת התפרעתי ונהניתי בעצמי. הכפפה, כמו שאתם רואים, היא ממש נקייה, לא מרחה כלום, אפילו את הדברים הנמרחים בדרך כלל. אני בטוחה שהיא כן תמרח דברים מאוד מאוד אופקתיים, כמו פסטל בדרגה בהרבה שכבות, אבל סך הכל ממש נהניתי לעבוד איתה, והיא נראית מגניב. כן, הבד שמנה עשויה, אני חושב שזה לייקרה, הוא לא הכי נושם. זאת אומרת, בגלל שהיא יחסית קטנה ויש פה טיפה חור, אז נכנס אוויר, אבל אני כן מרגישה ש... אוה, כן, היד שלי מרגישה הרבה יותר נושמת בלי. זה לא מאוד אקוטי, אבל כן חשוב להכיר. אבל גם הסיבה שזה עשוי מבד כזה, זה בדיוק בשביל שזה לא יחליק דברים שזה לא צריך להחליק. בכוונה עשוי מבד יחסית חלק ואטום. אז סך הכל הכפפה ממש ממש מגניבה ומומלצת. ויאללה, בואו נדבר על מה הוורדיקט הסופי של הנייר. אז דעה סופית על הנייר היא ככה. אני ממש נהניתי מתהליך העבודה, הנייר היה סופר חלק, סופר זורם, זרקתי עליו גם הרבה דברים, אז ניסיתי אותו כזה מכל מיני זוויות, וגיליתי את הדבר הבא. הוא נהדר לעפרונות, באמת כמו שחזיתי, הוא טוב לעפרונות, הוא היה נהדר לפסטלים, הוא היה גם אחלה עם עפרונות צבעוניים, הוא היה מושלם עם העת, העת פשוט זרם ויצר קווים מאוד מאוד חדים וקריספיים. על הנייר הזה, וזה מאוד מאוד כיף. צבעי המים לעומת זאת, ואני אראה לכם מה הם עשו לצד השני של הנייר, הם יצרו מין שקעים בצד האחורי, רגע? הנה, ככה רואים, בצד האחורי של הנייר, אפילו שהכנסתי ממש ממש מעט מים, ושכבה מאוד מאוד דקה. הארטיקה באמת גם אמרו, וזה כתוב להם באתר, שזה סקייצ'בוק שאיננו מיועד לצבעי מים, ועל כן זה באמת סתם ניסיון שלי, כי לפעמים זה עדיין בונוס נחמד, אבל לא, באמת לא מומלץ להשתמש בשום דבר רטוב. בנוסף, תוך כדי עבודה, גיליתי שיש להם את הדבר הקטן הזה, שהוא בעצם סימנייה, שאני יודעת בדיוק איפה נמצאת בסקייצ'בוק, וזה חתיכת דבר מושקע ומתחשב לעשות. אז כל הכבוד לכם, ארטיקה. סך הכל דעה סופית, יתרונות גדול, ויש גם יותר קטן, יש מבחר גדלי מעניין. יכול להגן על הציורים שלי כי הוא מאוד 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 קשה. אני ספציפית מאוד אוהבת את הגומיה, ורואים שהושקעה הרבה מחשבה בעיצוב. הסימניה הזו גם, למשל. הנייר עצמו מאוד מאוד איכותי, מרגישים שהוא עשוי טוב, שהוא איכותי, והוא יחסית לא דק. בדרך כלל בסקייצ'בוקים אפשר למצוא נירות מאוד דקים, אז לא, זה אחלה נייר מבחינת עובי 180 גרם. מבחינת הצבע, הוא די לבן, אז מי שאוהב, כיף לכם, מי שפחות פחות. אני התלהבתי מהאופציה לתלוש דפים, זאת אומרת, אם במקרה יצרתי משהו שאני אולי רוצה להוציא, או לא יודעת, לשים איפשהו, או פתאום, לא יודעת, זה מגניב שיש את האופציה, כי ברוב הסקייצ'בוקים אין את זה. אז סך הכל ממש נהניתי. אגב, יתרון נוסף.
אם אני פותחת אותו, הוא נשאר שטוח ופתוח, שזה יתרון מאוד מאוד גדול, ולא בכל סקייטבוק יש את זה. אז ורדיקט סופי באמת מאוד מאוד ממליצה, יחסית לאיכות שמקבלים, המחיר הוא ממש ממש טוב. הייתי באמת לא מתביישת להביא את זה לחברים אומנים שלי, כאילו זה באמת סקייטבוק מכובד, בעיקר ביחד עם הכפפה. זה באמת באמת אחלה דבר. ארטיקה גם התקנו אותי שהם אוטוטו מוציאים מחברות סקייטשבוקים וניירות לצבעי מים, אז אנחנו נעשה לזה כנראה סקירה בנפרד. וזהו, סך הכל היה לי סופר כיף, תודה רבה ששלחתם לי את הסקייטשבוק ואת הכפפה, וזהו, אנחנו נתראה פעם הבאה בפינתנו ביקורת של חומרים. ביי כולם!